היי חברים, מה שלומכם? כאן יוגב מרקנטי מסטודיו Y Sport Fitness Studio. והיום אני רוצה לדבר איתכם על הנושא שאתם מכירים שיש המון סוגים של אימונים בחוץ. יש לנו אימוני קבוצות, יש לנו אימוני חדרי כושר, יש לנו שיעורים בחוץ, יש לנו בפארקים, יש לנו כל מיני דברים מעניינים. אבל אני רוצה לדבר איתכם על החשיבות של אימון אישי. תשארו איתי. אז מה זה אימון אישי? ככה ניסיתי לחלק לכם את זה בקצרה לשמונה סעיפים שאני חושב שהם הכי חשובים בכל מה שקשור לאימון אישי בלבד. שוב, אני חשוב לציין שכל מה שאני אומר פה זה לא בא להגיד שהשאר האימונים האחרים או השירותים האחרים שיש בתחום הספורט והפנאי מה שנקרא הם לא טובים. אני פשוט בא לחזק את הנושא של אימון אישי. הרבה אנשים חושבים שאימון אישי הוא משהו מסוים, ובסוף הם מגלים שזה משהו אחר, ואז הם לא מבינים למה זה המחיר בדרך כלל הוא המחיר הזה. אז בדרך כלל, אימון אישי, קודם כל ככה, אימון אישי הוא אימון עם איש מקצוע. זאת אומרת, אתם מתאמנים עם מאמן כושר אישי, שההתמחות שלו היא בלתת שירות ולאמן אנשים בצורה אינדיבידואלית. זאת אומרת, ההתמחות שלו בלאמן בן אדם פרסונל אחד ולהצליח להביא אותו מנקודה אחת לנקודה שנייה שהלקוח רוצה, אם זה במטרה ואם זה בקטע הבריאותי ואם זה בכל האספקטים שהסיבה שאנשים מגיעים למאמן כושר אישי. שתיים, המחויבות של שתי אנשים בתהליך אחד. בהרבה מקומות אחרים לצורך העניין יוצר מצב שמה שקורה שהבן אדם המתאמן הוא המחויבות שלא רק לתהליך, זאת אומרת הוא מחויב להגיע בזמן קבוע של שיעור מסוים והוא זה שבאמת מוביל את כל התהליך שלו בעצמו, כי שום דבר זה לא ספציפי לגביו. ברגע שאתה עושה אימון אישי, אתם עושים אימון אישי, המחויבות הוא של שתי אנשים בתהליך אחד. התהליך הזה לעולם לא יכול להצליח אם האיש מקצוע והמתאמן ביחד לא הולכים בדרך לכיוון המטרה של הלקוח. זה ממש כמו טנגו, אפשר להגיד, שתי אנשים רצים בדרך אחת. דבר שלישי, זמינות ושירותיות לתהליך שלך. אני כמאמן אישי, המטרה העיקרית שלי זה להצליח לעמוד ברצונות של הלקוח כדי שיגיע להתאמן כמה שיותר ולא יהיו לו תירוצים למה לא להגיע. אחד הסיבות שהרבה תהליכים הולכים זה שהלקוח צריך להתאים את עצמו, שוב כמו שאמרתי, ללוז מסוים, לקבוצה מסוימת, לאיזשהו ארגון מסוים, וההפך באימון אישי, המאמן מתאים את עצמו כמעט כפפה לתהליך של הלקוח. אני מנסה להגיע למצב שהמתאמן יקבל את הימים ואת השעות שלו, והוא יקבל את כל הדברים שהכי נוח לו כדי שהוא בסופו של דבר יצליח. זה לא אומר שאני איזשהו, המאמנים אישים, זה לא אומר שאנחנו איזשהו בובות שעושים מה שאומרים להם, אבל אנחנו כן מנסים להגיע למצב שאנחנו נותנים את המקסימום שירותיות וזמינות בשביל הלקוח. 4. מוטיבציה ברמה הכי גבוהה שיש. בגלל שזה תהליך של שתי אנשים, אוקיי, בתהליך אחד כמו שאמרתי, המטרה שלנו כאנשי מקצוע כמאמנים אישיים היא לתת כמה שיותר מוטיבציה לבן אדם שעומד מולנו, וכל אחד יש לו את השפה שלו, כל אחד יש לו את המינוסים שלו, שהוא צריך לקבל את המשפטי המוטיבציה לצורך העניין, או את העידוד המסוים הזה כדי שיעזור לו באמת לדחוף את עצמו קדימה ברגעים של חולשה. לכן לא כל דבר מתאים לכולם. אני לא יכול לזרוק משפט אחד שיתאים לכל האנשים, כל אחד, כמו שאמרתי, יש לו את המילים שהוא צריך לשמוע, אחרי היכרות מסוימת אתה לומד להכיר את הבן אדם ואתה לומד לתת לו את מה שהוא צריך לשמוע. אוקיי, ידע מקצועי ורלוונטי בשבילך. זה נושא מאוד רגיש, היום ברשת יש לנו אין ספור מידע, אם זה ברשתות החברתיות, ואם זה ביוטיוב, ואם זה בגוגל עצמו, דוקטור גוגל בעצמו הוא החכם הכי גדול, ושם אנחנו יכולים לשמוע מלא מידע שהוא יכול להיות רלוונטי לבן אדם אחד, אבל לא רלוונטי לבן אדם אחר. לכן באימון אישי אתה מקבל את המידע המקצועי שרלוונטי אליך, למגבלות שלך, למצב הבריאותי שלך, לגיל שלך, למטרה שלך, לוותק שלך באימונים, לכן זה מאוד חשוב. בנוסף, כמו שבדרך כלל זה קורה אצל רוב המאמני כושר האישיים, אנחנו נותנים תוכנית אימון ספציפית בשביל הלקוח.
זה תלוי בוותק שלו, באימונים, בגיל, במטרה, במין, וכל מה שקשור כדי להגיע לכמה שיותר רמה ספציפית. בנוסף, יש מאמנים ויש מאמנים שנותנים תפריט תזונה ויש מאמנים שלא נותנים תפריט תזונה. אני חושב שמאמן צריך להבין בתפריט תזונה ולהיות מסוגל לרשום למתאמן שלו תפריט תזונה איך לאכול. יש מאמנים שמגיעים לרמה גבוהה מאוד בתזונה ויש מאמנים שהם בגדר הנורמה ויודעים פחות או יותר לבנות תפריט ויש כאלה שלא יודעים בכלל. אני אישית מנסה להגיע למצב שאני נותן את התפריט ברמה של המיקרו, לרמה של הרזולוציה הכי נמוכה, שאפשר להגיע, סליחה, הכי גבוהה, שהבן אדם מקבל את התפריט שלו והוא יודע בדיוק כמה הוא צריך לאכול, מה לאכול, כמויות, סוג אוכל, כמה קלוריות הוא אוכל ביום, כמה מקרוס ביום, כמה מקרו בכל ארוחה וכן הלאה, כדי להגיע למצב שהלקוח יקבל את הדרך הכי נוחה והכי טובה בשבילו, כדי להצליח במטרה. והתזונה זה פקטור מאוד חשוב, זה משפר אותנו בכל הפרמטרים של השינויים הוויזואליים שלנו, וגם את המצב הבריאותי. והדבר האחרון, שהוא לפי דעתי הכי חשוב בתהליך, באימון אישי, להבדיל מכל דברים אחרים, הבן אדם בא אליי ונותן לי במרכאות את הגוף שלו, שאני אעשה בו שינוי, אם זה בפן של האימון ואם זה בפן התזונתי. הוא סומך עליי שאני יוביל אותו בדרך, שהוא לא ייפצע, שהוא לא יגיע למצב של הפרעות אכילה או כל מיני יחסים שליליים עם אוכל. ולכן הדברים, הנושא הזה הוא מאוד מאוד חשוב, זה הלב ליבה של המאמן וזה יגדיר את המאמן ברמה, אם הוא ברמה גבוהה או ברמה נמוכה. היכולת שלנו לשמור על הלקוחות שלנו ולהוביל אותם בצורה בטוחה ושמורה. עד למסוף המטרה שהם רוצים להגיע. וזה לפי דעתי, כמו שאמרתי, הפרמטר הכי חשוב. וזהו חברים, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. מאוד חשוב לדעת מה זה אימון אישי. לא סתם האימון האישי הוא מתומחר במחיר גבוה יותר מכל השירותים שאנחנו מכירים בתחום. בגלל שזה יורד לרזולוציות הכי גבוהות של הלקוח. הוא מקבל את הדרבון ואת הזמינות הכי גבוהה שהוא יכול לקבל, ולכן זה משווק בצורה כזאת יחסית יקרה לרוב האוכלוסייה. אוקיי? בנוסף חברים, אני, כמו שאתם יודעים בסרטונים הקודמים שלי, אני המלצתי על תוכנית לשינוי הרכבי גוף ב-90 ימים. פרטים יהיו בתיאור של הסרטון. אתם מוזמנים לקרוא ולהתרשם ולהחליט אם אתם רוצים להגיב. ובמידה אם עד היום עוד לא נרשמתם לערוץ שלי ולא פרגנתם באיזה לייק והדגגתם את הפעמון, אז זה הזמן חברים. אני מודה לכם על הצפייה ותודה רבה וניפגש בסרטון הבא. ביי.